היי hey, חברים, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין והיום אנחנו הולכים לנתח סגנון עיצובי מסוים ובמקרה הזה סגנון שאני מאוד אוהב וזה את הפוסטרים הטיפוגרפיים האלה זה אומר שהם משתמשים כמעט ברוב בטיפוגרפיה לפעמים יש אימג' לפעמים יש איזה אלמנטים גרפיים אבל הרוב הרוב זה טיפוגרפיה אז אם אתם אוהבים את הסרטונים האלה תעשו לייק, like, תירשמו לערוץ ובואו נתחיל. אוקיי, okay, אז יצרתי פה בורד בפינטרסט של פוסטרים בסגנון טיפוגרפי. אז בואו ניקח השראה מהפוסטרים האלה, שנוכל לעשות גם בסגנון. אז אפשר לראות מאפיין כללי שברוב הפוסטרים האלה יש פונטים סנסריפיים. אז אם נפתח את זה לדוגמה, אפשר לראות שהפונט הוא סנסריפי, וגם גדול מאוד. אוקיי, okay, גם פה מאוד גדול. אפשר לראות גם שהטיפוגרפיה עולה על או על טקסט אחר, טקסט עולה על טקסט או על תמונה, כך שאפשר לעשות layers וזה עדיין יהיה אוקיי? Okay? זה תלוי בגודל ובקונטרסט, אוקיי? Okay? זה חשוב, אנחנו בעצם מחפשים את המשחק הזה בין קריאות לאי קריאות. אפשר לראות שמותחים פה אותיות הרבה פעמים, בדוגמה הזאת למשל, תראו מה קורה לאותיות, אפשר לחלק מילים גם, גם פה, From Poland, המילה Poland היא מחולקת לשתי שורות, בדוגמה הזאת, אפשר לראות את המילה אירופה בשתי שורות גם כן, אז בסדר גם לפרק, וזה עדיין קריא. כל הדוגמאות האלה, בהרבה מאוד, יש צבע מאוד בולט, צהוב, אדום, שחור-לבן כמובן. אני עשיתי משהו בסגנון הזה, התחלתי ואת זה הפסקתי ועברתי למשהו בלי תמונה, אז זה מה שיצא בסוף, ובואו נראה כמה דברים שחשבתי עליהם. שוב, לפי מה שראינו עד כה. אז קודם כל השתמשתי בפונט סנסי סריפי, הפונט הזה שאתם רואים פה, הוא נקרא JetLab אם יש לכם מנוי לאדובי, אז אתם יכולים להיכנס לאדובי, פונטס, נס, פה אתם רושמים באדובי פונטס, הולכים ל-all פונטס למעלה, וזה פונט ממש מגניב, פה למעלה אנחנו רושמים Jet, והוא כבר משלים JetLab Variable, למה הוא כזה מגניב? כי הוא משתנה, יש המון דרכים לשנות אותו. אפשר גם עם המכוונים שכאן, וגם עם המכוונים האלה שכאן. אז אם אני ארשום פה לדוגמה, ש... בואו נעשה באותיות גדולות, שבועות, פסט, ואני יכול לשנות אותו בצורה כזאת, גם את זה אפשר לשנות, תראו מה קורה פה. יורד, עולה, את זה אפשר גם לשנות, יש פה הרבה דברים שניתנים לשינוי, גם את זה, שירות הרוחב, לעומת צר מאוד. אז את המילה שבועות רשמתי באותיות מאוד גדולות, בצבע חזק, וחילקתי אותה לשניים שבועות. אנחנו מצליחים לקרוא את זה בגלל חוק שנקרא חוק הסימלרטי ב... חוקי הגשטלט זה נקרא חוק הדמיון, דברים שהם דומים אחד לשני, אנחנו ישר מקשרים אותם ליחידה אחת. אז העין אוטומטית ממשיכה משה לבואות, ואנחנו מצליחים לקרוא את המילה שבועות. אותו דבר קורה גם במילים האלה, שזאת כאילו כתובת דמיונית, קיבוץ, ראש השבוע, גליל, נורף, הרווח פה מאוד גדול ביניהם, ועדיין המוח מבין שהקיבוץ קשור לראש והשבוע גליל ונורף. בין השעה ובועות יש את המילה פסט, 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 בגודל קטן יותר. אז מבחינת היררכיה, יש פה היררכיה מאוד בולטת. שבועות זה הדבר הכי גדול שאני קורא אותו דבר ראשון. הדבר השני שיותר קטן זה הפסט, והוא חוזר גם כמה פעמים. כי הוא די קטן יחסית לשבועות, אז הוא חוזר כמה פעמים כדי להדגיש לי, זה הדבר הבא שאני רוצה לקרוא. שבועות פסט, הדבר הבא זה התאריך, 25 לחמישי. אז אפשר לראות פה גם שהפסט פסט פסט נחתך בצדדים וזה לא מפריע. אני, יש לי פה מספיק פסט באמצע שאני אוכל לקרוא. עוד דבר, יש פה את הטקסט הזה, Bring your cheese with you, והוא... אפשר לראות שהאותיות הראשונות הן קטנות והאותיות, שאר האותיות הן גדולות, הפוך ממה שנהוג. זה מחובר פה לטקסט, זה טקסט שהבאתי מוויקיפדיה, שמסביר קצת על חג השבועות, Unlike another major holidays, the Torah does not specify וכו', ותראו מה קורה פה באישור, אז האישור הזה בכלל הפוך, אישור לימין, למרות שזה טקסט באנגלית, והטקסט הזה, Bring your cheese with you, הוא ישור שמאלי והם מתחברים ביניהם כמו מעין אה, חלקים כאלה. עכשיו חלק מהטקסט פה גם עולה על ה-25 לחמישי וזה לא מפריע. אני כבר לא בהכרח צריך לקרוא את זה. גם את זה אפשר לראות הטקסט הזה שמאחורה, שהוא שכפול של הטקסט הזה, אני לא צריך לקרוא אותו כי הוא שכפול של זה במילא, אז הוא משמש כטקסטורה ברקע יותר. את הצורות האלה שיש ברקע, העיגולים והקו הזה, אז הם מוסיפים לאווירה והם נותנים דינמיות. העין בעצם מוליכה, הקו הזה מוליך את העין עם השעבורות. ושוב, הצבעים חזקים ובולטים, ובסוף הוספתי איזו טקסטורה של נייר מקומט כזה. אז מה היה לנו פה? לקחנו השראה מאתר פינטרסט לפוסטרים בסגנון הזה, ניתחנו אותם מבחינת סוג הפונט, היררכיה, קונטרסט, שימוש בצבע, צבע אחד עם שחור ולבן, קצת לשבור את החוקים, לפעמים דברים עולים על דברים, לפעמים נחתכים, יש עוד הרבה דברים שלא דיברנו עליהם, כמו קומפוזיציה, גריד, פוקל פוינט, באיזשהו מקום ראינו פוקל פוינט בהיררכיה, כשמשהו גדול מאוד כמו השבועות, אז הוא הפוקל פוינט שלי, אבל אפשר להרחיב על זה עוד הרבה מאוד. הצבנו פוסטר בסגנון, בערכים, בשפה של הפוסטרים שראינו. לסיום ירדתי לרחוב וצילמתי ושתלתי אותו בתוך התחנת אוטובוס כמוקאפ. בתחתית הסרטון תמצאו קישורים של כל מה שראינו, הקישור לבורד בפינטרסט של הטייפוגרפי, אתר אדוב בפונטס, תרשמו ג'ט-לאב, זה הפונט הזה, סרטון מעולה של טיפ טאט על, uh, על חוקי הגשטלט, uh, אם אתם רוצים את חוק הסימילריטי, אז זה דקה 8.15 חמש עשרה. והנייר המקומט בסוף, יש לכם אתר שנקרא Textur texturlabs.org, אתר מעולה, טקסטורות ברזולוציה גבוהה ובחינם. זהו, מקווה שאהבתם, מוזמנים להירשם לערוץ, ונתראה בשיעורים הבאים. ביי.